סיפר לי יהודי לפני יומיים, דיבר איתו בטלפון. כלי ראשון, סיפור כלי ראשון. אבא שלו היה משותק ברגליים, למעלה משנה, כיסא גלגלים. הגיע לארץ איזה ניתוח מסוים דרך הבטן, משהו דרך הבטן, הרגליים, לא יודע, משהו כזה. ו-20-30% הצלחה בניתוח. לא ידע אם לעשות. אמא שלו אמרה לו, ההורים שלו אמרו לו, תשמע, בוא נלך לבבא סאלי, מה שבבא סאלי יגיד נעשה. לקחו אותו לבבא סאלי. אתה הבן שלהם, זה בעצם, הבן מספר לי, זה הנכד. מספר לי, אבא שלי הלך עם ההורים שלו לבבא סאלי. נכנס, שאל את בבא סאלי, בוד הרב, מה לעשות? ניתוח ככה, 20-30%. מה לעשות? כמו עם החיסונים, אנשים מפחדים, טה-טה-טה. מי שאמר לה שמן וידלוק, יאמר לה חומץ וידלוק. גם אם ישים נפט לבן אדם בתוך הגוף, אם הוא עובד את השם, חי באמונה, אם בחוקותיי תלכו, אם זאתי תשמורו, אתה שמור אצלי בן השם. המושגח, כמו רבי חיה מנדוסה. שמן דולק, נכון? מי אמר לשמן שהוא ידליק? שידליק לי יש. מי אמר? הוא! גם מים יכולים להדליק. זה מה שהשם רצה להראות לנו במצרים. בבא סאלי אמר לו, כן, ברכה והצלחה, תבורך, לך, תעשה, הכל בסדר. הוא הולך לכיוון הרכב עם ההורים, כיסא גלגלים, דוחפים אותו. השמש רץ, אומר לו, אתה הנכה? בבא סאלי קורא לך, תחזור. ההורים שלו נבהלו, וואו, וואו, מה עשית? האמא אומרת לו, מה עשית? שהוא ככה קורא לך עוד הפעם, מה עשית? הוא אומר, לא עשיתי כלום. היא פחדה שכנראה הוא ראה עליו משהו, והוא לא רצה להגיד ליד כולם. השמש לקח אותו, הוא ביקש רק את אבא. הכניס להם הכיסא גלגלים, סיפור. לפני יומיים בן אדם מספר אותו בטלפון, אתמול אח שלו בשיעור, אני מספר, אני לא יודע שאני מספר שאח שלו נמצא. אני מספר את הסיפור הזה, הוא אומר לי, בוא נה, זה הכי סיפר, דיבר איתו. יהודי בשם יונתן, שלוחו מוסליה באשקלון. הוא נכנס אבא פנימה, בבא סאלי שם לו כוס ערק, אמר לו, קח תשתה. קח תשתה. שתה את הכוס ערק, אמר לו, תנשק לי את הידיים 3 פעמים. נשק את הידיים 3 פעמים, בבא סאלי אומר לו, עכשיו תקום. איפה לקום? הוא אומר לו, קום מהכיסא. הוא אומר לו, איך, הרב, מה שנה, שיתוק, עניינים, מה? אמר לו, אתה מאמין שאתה יכול לקום או לא מאמין שאתה יכול לקום? השם הוא כל יכול, תקום. בן אדם מעל שנה, נכה. בן אדם קם מהכיסא גלגלים, כשהוא יצא ויצא כשהוא הולך, והוא דוחף את הכיסא גלגלים בידיים. זה הבן שלו מספר לי, כלי ראשון. לט בחשבה תפיסה בחקר, את בבא סאלי אי אפשר להבין. שהטבע היה לו בידיים, את בורלם אפשר להבין. איך אפשר להבין את בורלם?